לפני הכל, וואו, וואו, ממש, היום שמעתי את יאיר לפיד מתראיין, אני חייב לומר שכמעט נפלתי מהכיסא. היהירות. איך לפיד אמר? הוא שולל כניסה לממשלה הנוכחית. הוא לא הצטרף אליה. אבל מי הציע לך, אדון לפיד? מי הציע לך? רק להזכיר לך שגם אצלכם, החברים שלך באופוזיציה, אם הם חברים שלך, כי לפי מה שקרה אחרי הבחירות, הם לא בדיוק החברים שלך, גם באופוזיציה. נכון שעכשיו אנרכיה מאחדת אתכם, אבל אני מזכיר לך, 24 ממליצים בלבד המליצו לך להיות ראש ממשלה, כולם מהדיקטטורה שלך באש עתיד. אף אחד אחר לא המליץ עליך. ואתה היום שולל כניסה לממשלת נתניהו. שאלו אותך, האם תסכים? מי הציע לך? מי הציע לך? האם לנתניהו בכלל יש אומץ להציע לך? עם ציבור נרחב ורחב, 64 מנדטים, וצריך גם לומר את האמת, היו עוד כמה כאלה שהתמודדו כמו שקט, שגנבה איזה מנדט וחצי ימני. היא מכרה את עצמה הפעם לימין, פעם שמאל, פעם ימין. אז 65, 66, מספרים כאלה של רוב העם, בוודאי רוב העם היהודי, זה מספרים... אי אפשר בכלל להשוות. נתניהו יעז בכלל להציע לך או להציע למישהו? זה לא על הפרק. אז יאיר לפיד, היהירות לא עושה רושם על אף אחד. אולי על המצביעים שלך זה בסדר, ואתה יודע מה? אני גם זורם, אני גם אמרתי את זה בעבר. לך, לפיד, הייתה יותר לגיטימציה להקים ממשלה מאשר לבנט, שלא הייתה לו בכלל, וזה בסדר. אבל עדיין, הרוב, אזרחי ישראל, הרפורמה תעבור, כי... אני אגיד לך את זה ככה, לא בגלל שנבחרי הציבור שלנו בימין, של עם ישראל, כן, אבל ממשלת ישראל, היא כזאת כל כך חזקה וכל כך, וואו, ימנית, וכל כך רוצה וכל כך עושה, היא רוצה, כן. היא לא עשתה עד היום כי היא לא חששה מהציבור, מאיתנו, שאומרים את האמת, את כל הדברים האלה שמביאים. לא יקרה, יאיר לפיד. לא משנה מה תגיד, איך תתראיין, מה תאמר. אבל יהירות. כבר אמרנו.